אנחנו השבת בעזר השם נקרא פרשת חוקת. זו הפרשה שמתארת השנה האחרונה של עם ישראל במדבר. ובפרשה הזאת מתואר גם פטירת מרים בחודש ניסן, גם אהרון בחודש אב, וגם מדובר כבר על פטירתו של משה שתהיה בחודש אדר שאחר כך. חכמנו אמרו שבגלל מרים זכינו בבאר. וכשהיא נפטרה, נפסק הבאר. אבל לא לגמרי נפסק. מכיוון שחכמנו אמרו שעם ישראל שר את שירת הבאר, עלי באר אינו לה, באר חפרו השרים, קרו נדיבי עם, וזכתה וחזרה. אותו דבר כתוב שכשנפטר אהרון, נפסקו ענני הכבוד, והם נבקים עם הכנעני יושב ערד, שחכמנו אמרו זה העמלקים, ובתחילה נכשלים, אבל אחר כך מתפעלים להשם, תיתן את העם הזה בידי, ובהתאות הדלתתה הם זוכים ומנצחים עם את עמלק יושב הנגב. אותו דבר כתוב על התורה, שבזמן שנפטר משה, אז נסתלק מעם ישראל, נשתקחו 3,000 הלכות בזמן בימי אבלו של משה. ואז בא עתניאל בן כנז ובפלפולו מחזיר את את אותם הלכות, מחזיר אותם. זאת אומרת, שוב, מה שאבד מאיתנו בגלל משה רבנו, כביכול איננו, בהתערות הדלתתא, בהתאמצות, אנחנו מגלים שהכוח של מרים והכוח של אהרון והכוח של משה נמצא בתוכנו עד היום. עד היום, רק צריך להוציא אותו מן הכוח אל הפועל. ואז זוכים לכל המעלות האלה, אפילו למן. שנראה כאילו לכאורה איננו, אז כותבים חכמים, כותבים שזה נמצא עדיין בתוך פירות ארץ ישראל. זה כוח שנמצא, רק מה? תתאמץ, תוציא אותו ותגלה אותו, ולכן אנחנו כל שבת מכסים את החלות, כדי להזכיר לנו שהלחם הזה, החיטים האלה, זה בתוכו יש מוצא פי השם שמחיה. יהי רצון שנזכה לעמלות הקדושים, הצדיקים האלה בתוכנו, אמן ואמן. אמן ואמן.